יומן דף חופטס. אנחנו מתחילים בסוף העמוד הקודם, שש שורות מלמטה. ולמה הוא צריכו לכך? והמשנה סיפרה שפעם אחת עלה מאור הלבנה ודימו שעיר מזרח. ומי מחליף? האם אפשר להחליף בין זריחת הלבנה לזריחת החמה? והתניה, רבי אומר, אינו דומה תימור של לבנה לתימור של חמה. תימור זה העלות השחר, עוד לפני השמש, זה מתבוקע ונראה כמו תמר זקוף. דבר שזוקף ועולה נקרא כתימרות השחר, לשם התמר. תימור של לבנה מתאמר ועולה כמקל, תימור של חמה מפציע לכאן ולכאן. אז איך אפשר להחליף ביניהם? תנא דבי רבי שמואל, יום המעונן היה. אז כיוון שהיה עננים, האור של הלבנה היה מפציע לכאן ולכאן. ככה זה היה נראה דרך החורים בין העננים. אומר רב פופה, שמע מינה, יוימד עיבה כולי שימשה. מזה שאמרנו עכשיו, שתמיד אור הלבנה בוקע ועולה כמקל. רק פה, כיוון שהיו עננים, זה היה נראה מפוזר. אנחנו למדים מכאן, שביום שיש עננים, השמש מחפשת מקום להיכנס דרכו, להאיר דרכו. אז ממילא היא מתפשטת במקום יותר רחב מאשר כשאין עננים. יוי מדעיבה, יום של עננים כולי שימשה. מתחת לכל העננים, איפה שיש איזה סדק, יש שמש. למי נפקימינה לשיתוך אורות? שאפשר לשתוח אורות אפילו במקום שבדרך כלל השמש לא אמורה לזרוח. הנה מלך כדי דור השרובה. אישה זה בהלכות פסח. אישה לא תלוש את הבצק למצע, לא בחמה ולא בחמי חמה. אז כאן יהיה אסור ללוש מתחת העננים. כיוון שהחמה יכולה לחמם דרך שם ולהעיר לבקוע דרך שם. אומר רב נחמן, זו המד שימשה. החום הזה של השמש, יש כאלה כאן גורסים, זי הרד שימשה. קושי משימשה. יותר חם מכשיש את השמש עצמה. וסימנך, זאת אומרת, החום של השמש שמאיר דרך העננים, כשלא אמור, כשהעננים אמורים לעצור את השמש, יותר חם מאשר כשיש את השמש ישיר. וסימניך, דנה לחלה. קח חבית של חומץ, פתח לה את הפקק, יוצא ריח. נו, אבל אם תאטום אותה ותעשה חור אחד קטן, יוצא דרכו יותר ריח מאשר דרך הפקק, דרך המכסה. כיוון שהוא סגור, אז כשאתה נותן לו מקום לפרוץ, אז הוא פורץ חזק. שברירה לשימשה. שברירה זה לשון של עיוורון. אדם שמסתכל על מה שדיברנו עכשיו, הזערורים האלה של השמש שבוקעים דרך החורים בעננים, זה יותר מסוכן לו לסנוורים מאשר מי שמסתכל בשמש ישר. קשו משימשה. וסימנך דילפה. כשאדם מתרחץ בבריכה, מאוד נעים לו. אפילו שזה מלא מים. פתאום יורד עליו גשם, הוא יוצא החוצה. מה קרה? הגשם הוא פחות, זאת אומרת, הוא יותר מפריע לבן אדם מאשר כל המים בעצמם. אז לכן גם הזערורים האלה של השמש יותר קשים מאשר השמש עצמה. ועל זה המשקל, הרהורי עבירה קשו מעבירה. אומר רש"י, תאוות נשים קשים להכחיש את בשרו יותר מגופו של מעשה. וסימנך ריחא דבשרא, מי שמריח בשר ומתאווה לו בשר צלוי ולא אוכל, זה יותר קשה, זה קשה לו. שילה דקייטה, קשיה מקייטה, סוף הקיץ החום כבד יותר מאשר בתחילת הקיץ, כיוון שהגוף כבר חם, והאוויר חם, אז בחימום קטן כבר מתחממים. וסימונוך תנור שיגירה, תנור מחומם שהסיק אותו כבר כמה פעמים היום, אז בקל אתה מסיק אותו מהר, פעם נוספת.
אישתה דסיטווה, אדם שיש לו חום בחורף, קשה מדקייטה, כי גם האוויר קר, וגם הגוף שלו קר, ואף על פי כן הוא קיבל חום, סימן שזה חום קשה. וסימנך, תנור קרירה, תנור קר מאוד קשה לחמם אותו. מגמה בעתיקתו, לעשות לימוד על דבר שהוא כבר למד מזמן ושכח, קשי המחד אתה. זה יותר קשה מללמוד דבר חדש לגמרי. וסימנך, טינה בר טינה. לעשות טיט, נו, אבל לקחת טיט, מוכן, לפורר אותו ולעשות ממנו עוד פעם טיט, זה יעשה כבר הרבה יותר גרוע. אומר רבא בואו, מי טיימד הרבי? רבי דיבר בעמוד הקודם, שתימור של חמה, הוא מתאמר, הוא מפציע לכאן ולכאן. הוא לא עולה ישר כמו מקל, אלא יש לו פיצולים. מאיפה רבי לומד את זה? נכתיב למנצח על הילת השחר. מה הילה זו? קרני המפצילות לכאן ולכאן, אף שחר זה מפציע לכאן ולכאן. רשי כאן אומר, לאו דווקא נקט, שהרי אין קרניים לנקבה, אלא הילה הכוונה לזכר שלה. והיבץ כאן על המקום אומר שכוונת הגמרא זה לא לעיל שבכבשים, אלא הכוונה לעיל שבחיות, זאת החיה שעוד אכלו. היעל וצבי ויחמו, הילה שלו יש לה קרניים, כך אומר כאן היבץ. אומר רב זעיר, למה נמשלה אסתר לאיילה? כל המזמור הזה רש"י מביא, שהגמרא במגילה דורשת את זה, שאסתר המלכה אמרה את זה, והיא אמרה שם, כלי, כלי, למה עזבתני? כיוון שהגיעה לבית הצלמים, נסתלקה ימין השכינה, אז אמרה, כלי, כלי, למה עזבתני? בכל אופן, למה נמשלה אסתר לאיילה? אומר לך, מה איילה רחמת צר, וחביבה על בעלה כל שעה ושעה כשעה ראשונה? אף אסתר הייתה חביבה על אחשוורוש כל שעה ושעה כשעה ראשונה. אומר רב אסי, למה נמשלה אסתר לשחר? לומר לך, מה שחר סוף כל הלילה? אף אסתר סוף כל הניסים. והוא כחנוכה היה אחרי אסתר. הגמרא ניתנה לכתוב כאמרינן, הנס האחרון שעוד כתבנו והכנסנו לכתובים לתנך, זה מעשה אסתר. אני חלמן דאמר, במסכת מגילה, אסתר ניתנה לי כתב. אלא למן דאמר, אסתר לא ניתנה לי כתב. מייקל למימר, גמרא שם אומרת שכל כתבי הקודש מטלים את הידיים, יש בהם קדושה מיוחדת, וגזרו עליהם טומאה. אבל אסתר, מגילת אסתר יש מחלוקת. אם היא מתאמת את הידיים, אם היא נחשבת כתובים, אז לפי המנדה אמר את נאו לא ניתנה לכתוב, מה תענה? איזה מין דרשה זאת? מה אתה אומר? הוא ידרוש דרשה אחרת. מה יקלם? אי מה אמו קיבלו כרבי בניומים ביפס, אמר רבי אלעוזו. אמר רבי בניומים ביפת, אמר רבי אלעוזו. למה נמשלו תפילתם של צדיקים כאיילת? לומר לך, מה איילה זו? כל זמן שמגדלת קרני המפצילות, אף צדיקים. כל זמן שמרבים בתפילה, תפילתה נשמעת. אדם מתפלל ומתפלל על דבר ולא נשמע, שלא יתייאש. שירבה וירבה וירבה. טוב. שחטו את התומית. פעם אחת המשנה סיפרה ששחטו את התמיד והתבלבלו. בגלל אור הלבנה שעלה, חשבו שזה אור החמה, והתקלקל התמיד, יצא לבית השריפה. ופשטות הגמרא מבינה שמיד כתוב אחר כך הורידו כהן גדול לבית התבילה, זה המשך. אז כל הסיפור הזה קרה גם ביום כיפור. אז הגמרא מתחילה, מתפלט קודם כל, אימס, מתי זה קרה? אילי מבישר ימות השנה. אז למה אתה אומר כהן גדול? לא סגד אליו כהן גדול, למה הורידו כהן גדול לבית התבילה? אלא ביום הכיפורים, שכל העבודות של יום כיפור זה בכהן גדול, זה לא מסתדר, מאור הלבנה מאיקה. לא יכול להיות ביוד בחודש, שאור הלבנה זורחת קרוב לבוקר. אומרת הגמרא, לא. זה שתי קטעים נפרדים.
קרה כזה סיפור פעם אחת בתחילת החודש, לא ביום כיפור, ביום חול. עכשיו שהמשנה ממשיכה ואומרת תורידו כהן גדול לבית התפילה, חוזרים למה שדיברנו קודם, זה לא המשך למעשה של התמיד שהתקלקל. אוכי כאמר, ביום הכיפורים, נחזור למה שאמרנו קודם, שהוא אמר ברק ברקאי, אז הורידו כהן גדול לבית התפילה. תונה אבו ידי רבבין, לא זו בלבד אמרו, לא רק את קורבן התמיד ששחטו אותו לפנות בוקר, אז אין ברירה, אי אפשר לשחוט פעם שנייה, אלא אף מליקת העוף, גם עוף שמלקו אותו לפנות בוקר, וקמיצת מנחה בלילה תשרף. בשלי מעולת העוף, מה ידעה ואהבה? כיוון שצריך לשחוט ביום, הוא הדין למלוק, מלקת בלילה, אי אפשר למלוק פעם שנייה. אלא קומץ, לקחת מנחה, הרמת ממנה קומץ. התברר שזה היה טעות, מה הבעיה, נהדרו? תחזיר את הקומץ בחזרה. הרי הקמיצה הזאת לא הייתה קמיצה, ותקמוץ פעם שנייה, ונהדה ונקמצו בימומו. כך שואלת על זה הגמרא. צריך לדעת שהגדרה של קומץ ביחס לשיריים זה כמו שחיטה של בשר, של בהמה. רש"י אומר, מליקת העוף וקמיצת מנחה במקום שחיטת הזבחים. עונה הגמרא, הוא תני לה והוא אמר לה, כלי שרת מקדשים אפילו שלא בזמנו. ברגע שהוא קמץ את המנחה והכניס אותה לכלי שרת, הכלי שרת קידש את הקומץ הזה, והקומץ הזה לא יכול לחזור להיות תחולי, וגם מה שנשאר מהקומץ הפך להיות שיריים. אז גמרנו, אי אפשר לקמוץ את זה פעם נוספת. אז מה החידוש? שכלי שרת מקדשים אפילו שלא בזמנו, אפילו בלילה. מתווי, זה הכלל, כל הקרב ביום קדוש ביום, וכל הקרב בלילה נקרא לפי גרסת הבח, וכל הקרב בלילה למשל מנחת נסחים שאפשר להקריב אותם אפילו בלילה, אז הוא קדוש בין ביום ובין בלילה. אז כתון אמיאס, כל הקרב ביום קדוש ביום, ביום אין, בלילה לא. איך אמרת שכלי שרת מקדשים אפילו שלא בזמנה? אומרת הגמרא, דילמה, אולי נתרץ שהכוונה אינו קדוש לגבי להיקרב. כלי שרת לא יקדשו דבר שזמנו ביום, אז בלילה הם לא יקדשו אותו על מנת שהוא יוכל להיקרב על המזבח. אבל קדוש להיפסל, זה קדוש להפוך אותו לקומץ ואת השיריים לשיריים. טוב, מוסיף רב זעיר, סידר את הלחם ואת הבזיחים אחר השבת. לחם הפנים בתוך השור, בתוך הקודש, הלחם שעל השולחן, היו מחליפים אותו בשבת. ביום השבת, ביום השבת ירחנו לפני השם תמיד. אם הוא סידר אותם, את הלחם, את שתי הבזיחים עם הלבונה ביום ראשון, והקטיר את הבזיחים בשבת, אחר כך הגיע שבת, הוא הקטיר את הבזיחים. זה לא משהו הניח שם את הלחם, זה שום דבר. הלחם עוד לא התקדש בכלל. הרש"י מוחק את המילה פסולה. אומר שלא מתאים לגרוץ את זה, זה לא פסול לגמרי, כפי שנראה. כיצד יעשה? ישאיר את זה שם. יניחנו לשבת הבא. שאפילו עמדה על השולחן ימים רבים, אין בכך כלום, זה לא מגרע. השבת הבאה הלחם יתקדש, ורק אחרי עוד שבוע, אז תוכל להוריד את הלחם ולאכול אותו. מה כתוב כאן? שכשהשולחן הוא נח על הלחם ביום ראשון, זה לא נחשב שהוא נח. אוקיי, אני מילה לגבי שהוא יהיה ראוי להיקרב, לייחל אחר כך. אבל עכשיו אמרת שהוא מקדש, כלי שרת מקדשים, שלא בזמנם לגבי לפסול. אז אם כן, והמי תקדוש ותיפסל, שהלחם הזה יהיה פסול, כי הרי זה מונח שם שלא בזמנו. אומר רובה, קושייה, מן וקומויסיף שפיר קומויסיף,
אבל אבוי דרבבין, הוא לא אמר את זה בשם עצמו, שנגיד, נדחה אותו. אלא, נמי מתניתי כה אמר, איך קראנו? תני אבוי דרבבין, הוא הביא ברייתא. אז איך ניישב? אנחנו צריך ליישב. וכסבה, לילה אין מחוסר זמן. יום מחוסר זמן. דבר שהיום זמנו, רק עוד לא הגיע היום, אנחנו עוד נמצאים בלילה של היום הזה, אז זה לא נחשב מחוסר זמן. הכלי שרת מקדשים לפסול. אבל דבר שזמנו ביום שבת, והוא שם ביום ראשון, זה שישה ימים לפני הזמן, אז זה ודאי נחשב מחוסר זמן, והכלי שרת לא יקדש אפילו לפסול. שואת הגמרא, אם ככה, כמעט יבישים שתקדוש ותפסול, כשיגיע בין השמשות הלילה של ליל שבת והלחם מונח שם, אז כשהשולחן יקדש את הלחם על מנת לפסול אותו, כיוון שזה עוד הגיע היום הזה, אבל היום, האור של הבוקר עוד לא הגיע, אז הלילה שזה יומו יקדש אותו ויפסול. אומר רובה, או גורסים, אומר אבינה, שקודם וסילקו, באמת אתה חייב לומר, שהוא סילק את הלחם לפני שבת, והוא בסך הכל החזיר אותו בשבת בבוקר. מרזות רבי תמר אמר שם אפילו תמר שלא קדם וסילקו. כיוון שסדרו שלא היא כמצווה סוי, נעשה כמי שסדרו עקוף. זה כאילו עדיין לא סודר כאן. אין אדם שסידר את זה, זה נהיה פה לבד. הכלי שורס לא מקדשים דבר שהקוף יניח בפנים. עד כאן דף חופטס.